להזכיר, גם בלוד וגם ברמלה גרים עשרות אלפי ערבים, והיו שותפים שוליים של שוליים של שוליים. אבל כל זמן שהמערכת שלנו לא תתפוס את אותם שוליים קיצוניים ותשים אותם בכלא, ואני לא מדבר על אותם אלה מתפרים שוודאי צריך לשים, אבל את המסיתים שעומדים אחוריהם, את השייח יוסף אלבז, שביום הראשון היו צריכים לשים אותו במעצר מנהלי, לא ביום ה-25, אוקיי? וכל זמן שאנחנו במערכת אכיפת החוק לא תבין שאותם מסיתים הם הרבה יותר גרועים מאותו בחוצ'י, כי הבחוצ'י כזה הולך בעקבות השייחים שמסיתים אותו, והמחנכים הקיצוניים שמסיתים אותו. שוב, זה שוליים, אבל השוליים האלה קיימים, ועד שאנחנו לא נבין את זה, ואני רוצה להגיד פה לניצב יגאל בן שלום, שאני מכיר אותו ואני פונה הרבה למשטרה והרבה על הסתה, הגיע הזמן שהמשטרה תבין שמי שמעלה פוסט, ואם הוא ודאי שייח או איש דת, הוא פצצה מתקתקת לכל דבר ועניין. כמו שברור לנו שמישהו עם סכין ביד הוא פצצה מתקתקת, שייח שנואם ואומר, קומו ועשו מעשה, כמו ראאד סלאח, הוא לא פצצה מתקתקת, הוא פצצה שמתפוצצת, אוקיי? ואנשים נרצחו בגלל המשפט הזה, אוקיי? וכל זמן שאנחנו לא נעשה את הסוויט הזה במוח, ונדבר, האמנה מאוד מאוד חשובה, אבל האמנה היותר חשובה זה אותם אמנה של אלה שרוצים לחסל אותנו. וכל זמן אנחנו לא נבין את זה, שכל מי שמסית, והדו קיום בלוד וברמלה תלוי בזה שלא יהיה הסתה. כי ברגע שיש הסתה, ואני רוצה להגיד עוד משהו שאנשים לא מבינים, ברגע שיש הסתה זה גם גורם ליהודים לחוס על הציבור הערבי ולהכליל, אין מה לעשות, זה המציאות. וכל זמן, ובזה אני אסיים, כל זמן שאנחנו לא נשנה את הדיסק ונבין שמי שמעלה פוסט הוא פצצה מתקתקת הרבה יותר מאשר רואים הסכין לצערי, כי המילים שלו מגיעות לאלפי ועשרות אלפי ערבים, אז המציאות לא תשתנה ושומר החומות יחזור. ואני רוצה להגיד עוד מילה אחת. אני הייתי בלוד לפני שנתיים, שנה אחרי אירועי שומר החומות, ושאלתי את החבר'ה שם, השבאב, ישבתי איתם וזה, שתינו קפה, אמרתי להם, האם אתם מורתעים? האם החבר'ה בלוד מורתעים? הקיצוניים, שוב, אני מדבר רק על הקיצוניים. והם אמרו לי חד משמעית, לא, הרוב פה לא נעצרו, הכנסות, לא יודעים, יודעים את זה, אבל 99% מהנזק, אף אחד לא שילם אותו. יודעים מי עשה את זה, אבל לא רודפים אחריהם, אוקיי? ועל זה יש דיונים בוועדת החוקה במאמר המוסגר. כל זמן שלא יהיה יד ברזל שכל מי שעשה משהו ישלם את זה וישלם עד סוף חייו והמשפחה שלו וכל החמולה שלו, תודה, אז זה לא ייעצר. ולכן אני קורא לכם, מחזק אתכם, מחזק את המשטרה ואת כוחות הביטחון ואת הפרקליטות ואת החם, תרדפו את אותם מסיתים, תרדפו אותם שהם לא יעיזו בחיים שלהם לעלות תשופות כאלה. עוד שנייה תהיה מפכל, רגע. לא, אני מחזק, אני תמיד מחזק ומחזק ומחזק. הבנתי, תודה.